שלום לכולם, אני סגי, זה נאפו, ואנחנו נפתח את הקופסה ונעשה סקירה לשעון חכם של חברת לוקמט, דגם אושן, שעון חכם שעולה רק 70 שקלים, אבל הוא יפה, יש לו נתונים טובים ויש לו גם הרבה ביקורות טובות עליו, אז האם הוא טוב באמת? בואו נבדוק, פתיח ומתחילים. אז את השעון של חברת לוקמט הזמנתי מאלי אקספרס, הוא עלה לי 70 שקלים והגיע תוך 11 יום. אז בואו נפתח את הקופסה, נראה אותו ואחרי זה נעבור גם על הנתונים שלו. אוקיי, אריזה ממש יפה, וגם קלה לפתיחה. אז זה השעון שלנו, כבר נגיע אליו, בואו נראה מה עוד יש בפנים עוד. יש לנו את הכבל טעינה. כבל טעינה מגנטי, ויש לנו פה את הספר ההוראות שהוא באנגלית ובעוד כמה שפות, רוסית, פורטוגזית, כמו שאתם רואים פה מראים אותו בכל הצבעים שיש, ויש לנו פה את הברקוד לאפליקציה, אנחנו עוד מעט גם נוריד אותה ונתקין. נחזור לשעון. אז כמו שאתם רואים, אני הזמנתי אותו בצבע כחול ג'ינס, יש אותו גם בצבע ירוק הזוועה כזה, קמופלאז', ויש אותו בצבע אדום. אני אישית אהבתי את זה, למרות שכל הזוועים ממש יפים. אז בואו נעבור על המפרט שלו. הגודל של המסך הוא 1.14 אינץ' ברזולוציה של 130x130. יש לו סוללה של 180 מיליאמפר, הסוללה אמורה להספיק לכ-10 ימי שימוש, אם אני לבדוק את זה. יש לנו מבחר של פני שעון, כמו בכל הצמידי כושר והשעוני כושר, פה יש לנו כמה מבחר של כמה, אם אני לראות כמה יש ואיך הם נראים. יש לנו גם מגוון רחב של מצבי ספורט, השעון עמיד במים בתקן של IP68, מה שאומר שאפשר גם לסחוד איתו וגם לצלול איתו עד 5 מטר. יש לנו גם אפליקציה מיוחדת לשעון שנקראת Dayband, יש לנו התראות על שיחה והודעות, יש גם התראות לוואטסאפ ולפייסבוק, אבל זה יהיה רק באנגלית כי השעון לא תומך בעברית. יש לנו גם מעקב אחרי השינה, ניטור השינה בעצם. ויש לנו גם אפשרות לבדוק את הדופק שלנו. יש לנו גם שעון מעורר, אפשר לקבוע עד 3 שעונים מעוררים דרך האפליקציה. ויש אפשרות להאיר את המסך על ידי הזזה של היד, שככה הוא המסך ידלק ותוכלו לראות בדיוק מה רשום, מה השעה. ממש שכמו כל שעון חכם, הוא גם מראה לנו כמה מרחק הלכנו, כמה קלות ספרנו, כמה צעדים וכו'. הוא גם יכול לעקוב לנו על הדופק ועל השינה 24 שעות רצוף, כמובן שככה הסוללה תסתיים יותר מהר, אבל נחמד שיש את האופציה הזאת. ואפשר גם להשתמש בו כשלט רחוק על המצלמה, בעצם ללחוץ על הכפתור וזה בעצם מצלם. ויש לנו גם את האופציה של למצוא את הטלפון, אם אנחנו לא רואים את הטלפון, אתם יכולים דרך פה לגרום שהטלפון יצפצף. אז ככה שבסך הכל יש לנו נתונים ממש מעולים, הוא גם נראה ממש יפה ואיכותי, אז יהיה מעניין לראות איך הוא באמת, ואם הוא באמת כזה משתלם וטוב כמו הרושם הראשונים שלו. אז בואו נעבור לסקירה. אז אחרי שימוש של חודש בשעון החכם של לוקמט, דגם אושן, זה מה שאני חושב עליו. נתחיל מהעיצוב, לדעתי הוא ממש ממש יפה, הוא די גדול, אז ככה מי שלא אוהב שעונים גדולים יהיה לו קצת בעיה עם השעון הזה, כי הוא ממש גדול. הוא ממש מזכיר את השעונים של קאסיו, את הדגמי הג'י-סוק שלהם, ממש ממש דומה להם. הוא גם ממש נוח על היד, למרות שהוא נראה קצת מסיבי, הוא לא כבד, הוא ממש נוח וכיף. כשאתם רואים שאתם מזיזים את היד, אז השעה נדלקת לבד. עברית בשעון הזה, התראות מגיעות בעברית הפוכה, לא ברור בכלל, אבל באנגלית זה עובד טוב. אני גם ממש אהבתי את הצבע שלו, הצבע שלו ממש ממש יפה. כמו ג'ינס כזה זה נראה. נעבור לסוללה שלו, הסוללה שלו הספיקה לי ל-8 ימי שימוש רצופים, שזה לא רע. בואו נעבור על התפריטים והפונקציות ובאמת מה השעון הזה עושה. יש לכם פה 4 כפתורים, כל כפתור גם רשום מה הוא עושה, למשל זה, הכפתור הזה, הוא מחליף את הפייסים. יש לנו 4 פייסים סך הכל.
אתם רואים, זה אני הכי אוהב, כי הוא הכי ברור, כל השאר הם קצת יותר זה. ופה למעלה מצד שמאל, זה הדופק שלנו, אתם לוחצים עליו ואז זה מתחיל למדוד את הדופק, אתם צריכים להשאיר את היד בלי להזיז אותה לכמה שניות, ואז זה מודד לכם אותו. לפי מה שבדקתי, הוא יחסית מדויק. והנה, הדופק שלנו הוא 82. זה הכפתור של החזרה, וגם של כיבוי המסך והדלקת המסך. למטה מצד שמאל זה הכפתור של התפריטים, פה אתם אומרים בין כל התפריטים שיש. כדי להיכנס אתם לוחצים פה בצד שמאל, ואז יש לכם את המצבי ריצה, את המצבי ספורט. יש לנו ריצה, יש לנו אופניים, יש לנו בדמינגטון, שזה הגיוני סך הכל. יש לנו טניס שולחן, יש טניס, יש אימון, וזה הכל. אחרי זה יש לנו את ההודעות שלנו, שכמו שאתם רואים ככה העברית נראית, הפוכה. אתם רואים, אי אפשר להבין מה רשום. ככה, אתם רואים, אני עובר בין כל ההודעות שקיבלתי. יש לנו את Find My Phone, אם אתם רוצים למצוא את הטלפון ואתם לא יודעים איפה הוא, אז הוא יצפצף. יש לנו את ה-BPM, זה הלחץ דם שלנו, שהוא מודד אותו. שוב, זה משהו שלא יכלתי לבדוק באמת אם זה מדויק או לא, כי אין לי מכשיר שמודד לחץ דם מקצועי, אבל זה נראה שזה עובד בסדר. לוקח לו קצת זמן עד שזה בודק, אבל זה בודק. אחרון זה הגדרות. זה הגרסה שלנו, זה הבהירות של המסך, לכבות את השעון, לעשות ריסט לשעון, זה האפליקציה, Daybend נקראת, זה האפליקציה בגוגל, וזהו, זה סך הכל כל מה שיש לנו בשעון. ובואו נעבור לאפליקציה, זאת האפליקציה, היא נקראת Daybend. האפליקציה ממש טובה וברורה, ממש מזכיר את האפליקציה של שיומי. פה יש לכם את כל הנתונים, כל היעדים, כל התוכנית אימון שלכם. פה אתם יכולים להגדיר כל מיני הגדרות, אם אתם רוצים לקבל התראות מהאפליקציות, SMS'ים, אם אתם רוצים התראה על שיחה, אם אתם רוצים לקבל שעון מעורר. יש אפשרות גם ל-Find My Bracelet שהוא רוטט. אתם רואים עכשיו, לא יודע אם אתם שומעים, אבל עכשיו הוא רוטט, אז ככה שאתם יכולים לאתר אותו. יש אפשרות להזיז את השעון כדי שהוא יצלם. יש את האפשרות להזיז את היד כדי לראות את השעה, שזה בעצם זה. יש לנו תוך כמה אני אקבע המסך. ויש לנו כאן אפשרות לעקוב אחרי הפעילות ספורט שלנו, לראות בדיוק איפה רצנו ומה עשינו. פה יש לנו את כל המדדים שלנו. רואים פה זה עוקב ממש אחרי כל הפעילות שלנו שעשינו בחודש האחרון, בשבוע האחרון וביום האחרון. אז ככה שיש לנו פה הרבה אפשרויות והרבה נתונים. אז לסיכום, השעון של לוקמן דגם אושן נותן עבודה ממש טובה ונותן תמורה ממש מעולה למחיר שלו. לפי דעתי הוא אחד השעונים היפים שהיו לי. הצבע שלו מדהים בעיניי, ממש יפה. וגם הסוללה שם ממש טובה, 8 ימים בקלות הספיקה לי, וגם אימצתי אותו מלא ובדקתי אותו מלא, וזה הספיק לי 8 ימים שזה יפה. הנתונים שלו לפי מה שבדקתי יחסית מדויקים. אינדיקציה של הסוללה טיפה לא מדייקת, והניטור שינה והלחץ דם, היה לי קשה לבדוק כי זה משהו שאני לא באמת יכול לדעת. אבל חוץ מזה הוא נתן פה עבודה טובה, כמובן שאני לא עברית, אבל בתור שעון כושר, שעון ספורט שנותן נתונים, הוא עושה את העבודה ממש טוב, אז אני אישית ממש ממליץ עליו. אני גם שם לכם את כל הכישורים בתיאור של הסרטון. כמו שאמרנו, יש עוד צבעים חוץ מזה, למרות שזה צבע ממש ממש יפה. וזהו, אם אהבתם את הסרטון, תתנו לי ולנפו לייק, ותירשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון כדי שנראה אתכם גם בסרטונים הבאים, ושיהיה לכם רק טוב ויום קסום. ביי!